אנחנו מתכבדים להדליק נר שני של חנוכה, ולפני שנתחיל נזמין את משה חוגג להגיד כמה מילים לכם. טוב, ערב טוב, שומעים אותי? לא? לא שומעים? ככה צריך להצמיד? טוב, ערב טוב לכולם. מאוד משמח אותי לדבר פה היום, יום אחרי ניצחון יפה מאוד של הקבוצה הבוגרת, הוא יפה מאוד בעיקר בשבילי, אנחנו יושבים פה עם מחלקת הנוער ושמח את כולנו לראות אתמול את אחד מהפירות של מחלקת הנוער בהופעת הבכורה שלו, מזל טוב לאביר זכאי. איפה אביר? איפה? איפה אביר? מה איפה? מה זה מאחורי העמוד? בוא, איפה? בוא, בוא. אני אנצל את ההזדמנות שאני מדבר פה מול כולכם וספר לכם בקצרה סיפור אישי שלי. והייתי שחקן לא רע, בסוף השנה היו גביעים, טקס מצטיינים מחלקה, והיה את הגביע של השחקן המצטיין שמאוד רציתי לקבל אותו. היה שם עוד שחקן טוב, קראו לו שלומי מלאדה, וכל הלילה לא ישנתי איזה גביע אני אקבל. את הגביע של השחקן המצטיין קיבל מלאדה, ואני קיבלתי גביע השחקן המסור. ואני שנאתי את הגביע הזה. השחקן המסור, המתמיד, הרגשתי כזה פרס ניחומים נוראי, ששנאת חיי היה הגביע הזה. ואני יכול להגיד לכם שאני מסתכל אחורה, אגב זרקתי אותו, בקלה חמורה, הלוואי הייתי משלם הרבה מאוד כסף כדי לקבל חזרה את הגביע הזה, כי הגביע הזה אמר עליי כבן אדם משהו שאפיין אותי במשך השנים, שאני מתמיד ולא עוזב ואני מסור, ומי שמתמיד בסוף מצליח, גם אם לא בהתחלה, גם אם לא באמצע. לפעמים יש מזל ואתה מצליח בהתחלה, לפעמים אין מזל ואתה תצליח אחר כך. כישרון זה מאלוהים, לחלק יש, לחלק יותר, לחלק פחות. אני מבטיח לכם, זה לא מספיק כישרון, אני מבטיח לכם, מספיק זה לא. אבל כושר התמדה זה נכס הרבה יותר גדול מכישרון, כי זה נכס שמלווה אותך כל החיים. מי שמתמיד, בכל דבר הוא יצליח, זה רק שאלה של כמה זמן זה ייקח לו, אבל הוא יצליח. ובכדורגל לא הצלחתי, אני עדיין טוב בכדורגל, מי שמוזמן רוצה אחד על אחד, אני פנוי, אבל ברוך השם הצלחתי במקומות אחרים. והמסר שלי אליכם, תראו, לא כולם יצאו פה שחקנים, זרגרי ברוך השם אתמול בישל שער ואני מקווה שיצליח, ואני בטוח שיש פה עוד לא מעט שחקנים. ביתר ברוך השם מייצרת שחקני נוער, מייצרת שחקני בוגרים, ואני בטוח שיש פה כמה שחקנים טובים בעזרת השם שנראה אותנו בוגרים, אבל רובכם לא יגיע לקבוצה הבוגרת, וזה בסדר גמור. תישארו אוהבי כדורגל, אולי אחד מכם יהיה הבעלים של ביתר בעתיד, ויותר חשוב שתצליחו בחיים שלכם, ולכן אם תקפידו לשמור על מסירות והתמדה, אין לי שום ספק שתצליחו. לחג הזה, אני מרגיש נהדר בביתר, כי אני מרגיש שאנחנו עושים דרך יפה. גם שנה שעברה, שתוצאות על המגרש לא היו, הייתה תחושה טובה אצל כולם, שאנחנו עושים דברים בצורה הנכונה, ולכן מתישהו התוצאות גם יגיעו. ברור שהיום, שהתוצאות מתחילות להגיע, לקחנו תואר ראשון אחרי עשור, גביע הטוטו, אנחנו היחידים שיש להם סיכוי לקחת עוד תארים, ובעזרת השם, אני מאוד מקווה, אם יהיה לנו קצת מזל, יכולת יש, ניקח עוד תארים השנה, ואם לא השנה, אז שנה הבאה. אבל אנחנו שם, אנחנו מתמודדים לא פחות טובים מאף אחד, ורואים את זה. גם במחלקת הנוער נעשית המון המון עבודה והשפעה בראשות תומר קרמל ושמוליק חנין, שמובילים את המחלקה, ואני מרגיש שיש התקדמות משמעותית בין מה שהיה לפני שנתיים עם ההדרגה של השנה שעברה. השנה אנחנו נמשיך במגמה גם שנה הבאה, ניתן לכם כלים טובים, ניתן לכם חינוך טוב, ובעזרת השם אתם תחזירו על המגרש. אז אני מרגיש שיש, אנחנו מדליקים היום נר שני,
יש עוד כמה נרות להדליק, אבל אנחנו נדליק אותם ביחד. שיהיה חג שמח ומבורך לכולכם. תודה רבה.